אז מה קורה חברים ברוכים הבאים לקארד לייף אז uh, בפרק שעבר חברים בנינו את הכניסה לבונקר uh, בנינו פה מדרגות כאלה שמתפתלות למטה uh, ובנינו את הדלת עכשיו מה שאנחנו נעשה היום חברים אני רוצה קודם כל לכסות את, ה... את הבונקר בעצם את כל הפתחים שאתם רואים כי יש פה כל מיני פתחים כאלה שהם סתם uh, יושבים פה וזה סתם מפריע לי ולא רק שזה מפריע לי חברים, גם uh, שמתי לב שבלילה שמסתובבים כל מיני גובלינים, מדי פעם הם uh, עולים פה למעלה, ואפילו היה לי מקרה שמחוץ למצלמה uh, בא גובלין, נכנס פה מה, מהכניסה, מהצד הימני פה, נכנס לפה ונתקע. עכשיו למזלי הוא נתקע, אז הצלחתי להרוג אותו, אבל אם הוא לא היה נתקע, הוא היה יכול uh, פשוט להרוג אותי, כי אני חושב שהוא עדיין קצת יותר חזק ממני. אני יודע שבינתיים אני יכול להרוג את הסרטנים האלה שנמצאים שם קרוב למים והם לא ממש עושים לי נזק אז מה שאנחנו נעשה אנחנו נתחיל קודם כל בלכסות את זה ואז אנחנו נבנה קצת אה, כלים כי כפי שאתם רואים יש לי כלים שעשויים מווד והכלים האלה הם קצת יותר אה, חלשים והם גם נשברים מהר והם לא חוצבים באותה מהירות כמו שהכלים אה, שעשויים למשל מסטון וזה פחות או יותר מה שאנחנו נעשה בפרק, אם אנחנו נספיק אז אני אה.. אולי אה, אבנה קצת אה, מדרגות חדשות שירדו כל, כל הדרך למטה כי אני לא ממש אוהב את המדרגות האלה שנמצאות כאן. אני יודע שרק שרק בנינו אותן בתכלס בפרק שעבר, אבל כשהסתכלתי על זה אמרתי בשביל מה אני צריך מדרגות שהן כזה בשיפוע, זה לא יודע, זה פשוט לא מסתדר לי כל כך אז אנחנו אה, נתעסק עם זה. עכשיו אה, בואו נראה, אני לא צריך לאכול למזל יש לי הרבה אוכל, אני חושב שיש לי גם בקופסה הזאתי יש לי אחד, זה לא הכי מספיק, אבל אני חושב שאני אסתדר לא, בעצם סליחה, יש לי אחד עליי ויש לי עוד חמש בתוך הסטורג' אז אני ממש ממש מסודר עכשיו יש לי את הסטון, אני רוצה להתחיל עם הסטון ולפני שאני מבזבז את כל הסטון על, ה... על הסגירה פה של החור הזה אנחנו נתחיל קודם כל נראה לי בלבנות את הכלים עצמם, אני חושב שזה יהיה קצת יותר טוב לעשות ואני אתחיל עם... אני אתחיל עם הפיקאקס כי הוא הולך להיגמר לי ממש בקרוב עכשיו בשביל זה אנחנו צריכים כעיקרון פייבר שאני יכול להשיג אותו מבושז אז פייבר אני יכול להשיג מכאן, הנה יש פה בוש אחד קודם כל אני צריך נראה לי לאסוף אותו מ... כאילו עם הידיים, אני חושב ככה אני צריך לאסוף אותו. בוא נראה אם יש לי מספיק, יש לי תשע מתוך עשר. אז כעיקרון אני יכול לקחת, הנה יש לי פה עוד גם בוש. ניקח את כל הבושס הזה שיש פה, כי נראה לי שאני אצטרך אותם אחר כך. יופי, תן קיו, תודה רבה. עכשיו יש לי כמה יש לי? 14? לא, יש לי יש לי 20 פייבר, אומייגאד. Oh אגב, אם אני כבר פה חברים, רגע, עוד לא לקחתי את זה משום מה. אם אני כבר פה חברים, אני רוצה להראות לכם אזור נחמד שאני מצאתי, שאני חושב ש... אני אוכל לבנות שם את הבית הראשון שלי. עכשיו, אתם רואים את האזור הזה? זה אזור שהוא ממש מגניב. וואטה פאק, מה זה היה? מישהו צרח עליי? אז uh, האזור הזה ממש מגניב, אתם רואים שהוא יחסית פתוח ואני יכול לבנות פה יחסית בית גדול. עכשיו, למה אני בכלל רוצה לבנות על המים, אני אסביר לכם. כי קודם כל בלילה, בגלל ש... או, שלום סרטן? למזלי הם לא תוקפנים. Uh, למשל, בהתחלה אני רציתי לבנות את, ה... את הבית הראשון שלי פה, באמצע החולות. עכשיו, ב... באמצע הלילה מופיעים פה כל מיני uh, גובלינים ודריידס, אני חושב קוראים להם. והבחרותשיקים האלה הם תוקפנים, אז uh, מן הסתם הם יכולים פתאום להופיע לי בתוך הבית ולתקוף אותי, ואני סתם לא רוצה להגיע למצב הזה שאני סתם מסתובב בבית ואני, כאילו מישהו תוקף אותי. ופה במים, uh, שמתי לב שאף יצור לא לא מופיע במים. בגלל, שה, בגלל שהמשחק הזה עדיין כאילו ב-early access, ואתם רואים שמתחת למים עדיין אין פה שום דבר, אז אני חושב שאני בינתיים uh, יכול לנצל את ההזדמנות הזאת. ופשוט לבנות פה מין סוג של uh, בית נחמד ואז בעצם אף אחד לא יופיע פה ולא יכול לתקוף אותי. עכשיו רגע אני אוכל לפני שאני אמות כי אני רואה שאני ממש לא באוכל. את הבשר אני אשים פה אבל אני לא אוכל בינתיים, אני אחכה שיהיה לי קצת עמד כזה בחצי. עכשיו עוד דבר נחמד שטוב באזור הזה מבחינת uh, בנייה של בית שיש פה את הגבעות האלה שבעצם הם יכולים סוג של להגן עליי ככה שזה ממש נחמד עכשיו בואו ניקח את הפייבר הזה גם על הדרך ונחזור לבית שלנו אוקיי חברים חזרתי אני אכנס לבית ואני אבנה פה את כל הדברים אני לא אוהב uh, בינתיים יותר מדי להסתובב בחוץ כי... אני מפחד עדיין ש... שיהרגו אותי והכל ואין לי כוח לעשות ספאם ולחזור כל פעם מחדש וזה אז אני מעדיף בינתיים לא להסתכן עכשיו בואו נראה מה אני יכול לבנות אז אני אמרנו שאני יכול לבנות את הסטון פיקאקס בואו נעשה קראפט עכשיו אני לא הולך להתעסק עם העיצוב של הדבר הזה אני חושב שזה לא כל כך משנה כרגע אז נעשה קריאייט ונשים אותו כאן בעצם נחליף אותה, את ה... ה-Wooden Axe הזה עכשיו, אנחנו צריכים את ההאצ'ט. האצ'ט, אני גם יכול לבנות. אני גם אשתמש בהאצ'ט המוכן כבר. הנה הוא כאן, אנחנו נשים אותו כאן. ואני יכול גם לבנות נראה לי חרב, למרות שאני חושב שנגמר לי ה... כן, נגמר לי המשאבים. אבל כעיקרון, יש לי לבנות עוד, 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 עוד שבל, שמשום מה קוראים לזה ספייד. במשחק הזה ולא שם ולא יודע למה ואני חושב שאני גם uh, סטיקל אני לא צריך כל כך לדעתי זה סתם בזבוז uh, של uh, מצרכים מה שאני כן יכול לחשוב עליו אולי זה להתחיל לבנות כל מיני מגינים והכל בואו נאכל ועשינו איזשהו קווסט בואו נכנס רגע על ג'יי ונראה איזה קווסט עשינו אה... Uh, some creatures provide raw meat, which can be used to... get to reduce your hunger. אה, uh, בעצם המשימה שלי הייתה בעצם להרוג מישהו ול ולאכול את הבשר שלו, ואז אני אקבל עוד חמש בשר. hell yes! תודה רבה. יש לי פה עוד כל מיני אה... Uh... או, חכו שנייה. חכו שנייה, craft stone. מה הם רוצים שאני אעשה? armor provides damage reducing... אה, זאת אומרת, אם אני אבנה ארמור, אז אני אקבל במתנה חרב מסטון, שזה בדיוק מה שרציתי לבנות. אז אני חושב שאנחנו נבנה קודם כל את ה... את הארמור, ואז אנחנו נמשיך מזה. קודם כל נעשה הייד, ונצא מזה. עכשיו, אני אקח עליי קודם כל, אה, נשאר לי סטון, כן, אני אשים אותו פה. ואני אתחיל לבנות, אני חושב שאני אבוא מהצד הזה אולי ואני אעשה משהו כזה, למרות שאני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי תקוע לי בתוך ה... רגע, בואו נעשה את זה נגיד ככה אופה, נחמד, אבל הקטע שאת זה אני אצטרך להוציא כי זה היה יותר מדי תקוע לי כזה שם. עכשיו גם את הרצפה אני הולך לשנות וגם לעשות רצפה מאבן ככה זה פשוט יראה קצת יותר טוב עכשיו בואו נגיע לכאן ואני רוצה פחות או יותר לכסות את זה Uh, משהו כזה, uh, נראה לי שזה, זה לא נראה הכי טוב להגיד לכם חברים אבל אני חושב שזה יעבוד. סטון, קולקטד סטון פרגמנטס, אוקיי אני גם רואה שמתחיל עוד מעט להיות חושך אנחנו סוג של כזה בצהריים במשחק, משהו כזה אז אני רוצה להשלים כמה שיותר מהר ב... את ה.. לבנות את הדבר הזה פה פספסתי פה איזה חלק טוב עכשיו אנחנו נמשיך עם עם אחד כזה ככה ועכשיו נתחיל לסגור את הלמעלה רגע אני חושב שאני אצטרך הוא פספסתי פה אחד חלק למרות שזה כן עדיף לסגור את זה אני חושב שעדיף לסגור את זה ככה ואנחנו נתחיל לכסות את הלמעלה נגמר לי בעצם הסטון. אנחנו נצטרך לעשות עכשיו קצת מיינינג חברים נראה לי. בשביל שאני אוכל uh, לסגור את הדבר הזה. למרות שאני רואה שמתחיל להיות קצת לילה. אז uh, טיפה מפחיד אותי. בינתיים אני לא רואה שהופיעו שאופ... גובלינים. טוב אז אני אהיה חייב להיות ממש זהיר חברים. אגב, אם אני כבר נמצא פה, אני רוצה להראות לכם אה, פרויקט, אה, איזשהו פרויקט קטן שאני מתכנן לעשות מחוץ למצלמה. זה סתם פרויקט משעמם, אבל זה משהו שחשבתי שיהיה מגניב לעשות. עכשיו, אתם רואים את האזור הזה? התחלתי כבר לחצוף פה לי, לכיוון, אה, לכיוון שמה, כאילו. ואני אראה לכם במפה, אתם רואים? אני נמצא כאן, באזור הזה. ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לבנות מנהרה, שתגיע מהצד איפה שאני נמצא, עד לצד הזה בערך. כל הדרך לשם אני רוצה לעשות מין מנהרה היא אחת ארוכה וישרה למה אני עושה את זה? אין לי מושג, סתם בשביל הכיף וכשאני אגיע בערך לכאן אני רוצה להמשיך אה, לעשות מנהרה לכיוון פה למעלה כאילו ואז בעצם שיהיה לנו כמו מין אה, רשת מנהרות כזה תת-קרקעי אה, דווקא נחמד זהו, נראה לי לקחתי מספיק, יש לנו 66 סטון ונראה לי שזה יספיק לפרויקט שלי יש לי 68, יותר טוב עכשיו אני מקווה רק שאף אחד לא יתקוף אותי פה למרות שמשום מה אני לא רואה כל כך מפלצות הם יותר uh, קרוב למים שם כזה למרות שאני עדיין שומע אני שומע אותם הולכים כזה אז בואו נגיע כמה שיותר מהר לפה ונסגור את, ה... את האזור. כן, okay, צריך משהו כזה בערך, ולהמשיך ככה כל הדרך. עכשיו נבוא לכאן, נסגור את זה. שמעתי, מה זה? אתם ראיתם ש... דה פאק, איזה פחד אטומי זה פה בלילה. ראיתי סוג של גחלילית כזאתי? אוקיי, ויש פה גובלין ממש למטה. ואתם רואים שהוא כל הזמן הולך, והוא יחסית קרוב לבסיס שלי. בגלל זה אני מעדיף כמה שיותר מהר לסגור פה את כל האזור. טוב, זה נראה ממש נחמד חברים. עכשיו נסגור גם את כל האזור הזה, ואז אני אהיה סייף, כמו שאומרים. אז אני לא אצטרך לפחד שמישהו יתקוף אותי באמצע הלילה. כי מסתבר שהגובלינים האלה אוהבים לעשות את זה. אוקיי, okay, עכשיו, uh, אני חושב ש... הנה, אוקיי. Okay. נראה לי נפלתי בדיוק לאיפה שהייתי צריך להיות. Uh, character in Redius. נצטרך נראה לי לבנות את זה בקפיצות. אני חושב שזה לא הכי עובד. אבל בואו נסגור את ה... נצטרך לעלות עוד פעם לכאן. ולסגור את זה ככה אולי. נגיד משהו כזה. אז לקחת פה את הקטנים. אה, אוקיי חברים, אז אה, סוג של סגרתי, נשאר לי פה פינה קטנה שלא סגרתי. ככה נסגור אותה. עכשיו אני ארוס אח... את כל הדברים האלה שלא נחוצים לנו. יואס טארווינג. אוקיי, אז בואו נאכל. לא ראיתי שהמד של האוכל שלי הלך וגם אני רואה שגם החיים שלי התחילו לרדת ולא כל כך שמתי לב לזה. בוא נתחיל מ... אני לא יודע, אולי נתחיל מזה? כן, נתחיל מה... עם ה... עם הצ'סט כאילו. שזה יהיה כאן בעצם. עכשיו אנחנו צריכים בשביל זה את צ'אנק אוף סטון. ואנחנו צריכים גם... קומפקט סטון וקצת פייבר אז uh, אני אצא עכשיו uh, מהבית שלי ואני אתחיל uh, לחצוב את זה אוקיי okay, חברים אני חושב שיש לי מספיק בואו נראה שנייה uh, מה רצינו? רצינו את ה... הצ'ס פלייט הזה יש לנו כבר 35 מתוך 32 שזה מעולה אז כל מה שאני רוצה לעשות זה פשוט לקחת קצת פייבר יש לנו כעיקרון ארבע פייבר, אני צריך אה, עוד שש. הנה, יש לנו פה צמחים. בואו ניקח את הפייבר. בואו ניקח גם את הפייבר הזה. או oh שיט, מה זה? אה, זה הכלב הזה, הוא הפחיד אותי. אני חושב שהכלב הזה הוא תוקפני, אני... זה לא כלב יותר, נכון? זה זאב, אם כבר. ואני לא יודע אם הוא... אני חושב שהוא תוקפני, אז אני לא... ירוץ אליו כל כך. אוקיי, בואו נראה. יש לנו מספיק חברים, אז בואו נבנה את ה... את הסטון ארמור. בואו נעשה קראפט. עכשיו אני... שוב, אני אשאיר את ה... את השייפ כמו שזה, אני לא אבנה שייפ משלי. בואו נעשה קראפט. ונשים את זה כאן. עכשיו רגע, אם אני מוריד אותו, יש לי 500 חיים. אם אני שם אותו עליי, יש לי כאילו 510. מעניין אותי לדעת אם אני יכול לבנות... אה... לא, אני לא רואה. אה, אני חשבתי שאני יכול לבנות אולי ארמור קצת יותר משודרג מסטון. אני כרגע לא רואה, אני חושב שאולי אני יכול לבנות את זה. Uh, זה אין לי מושג מה זה. A bend. A bend that can be אוקיי, okay, אין לי מושג מה זה חברים. יכול להיות שאולי, כרגע אולי זה יותר מדי מוקדם. יכול להיות שיותר מאוחר במשחק אני אוכל לבנות uh, כל מיני מגנים שהם קצת יותר חזקים. מהמגן מסטון שיש לי עכשיו כרגע אבל uh, מה שכן בוא ניכנס רגע ל-J לג'יי ו... ונעשה קולקט בעצם זה נתן לי עכשיו את החרב הזאתי uh, בחינם אני לא צריך לבנות אותה ויש לנו גם את הסטון uh, איך קוראים לזה? סטון שורטס וורד אוקיי מה עוד אני יכול לבנות כאן שיהיה שימושי? שוול אני לא יודע אם אני כל כך רוצה, כי בינתיים הסתדרתי בלי זה כמו שצריך. מה שאני יכול להמשיך לבנות זה בעצם... זה לבנות את זה, את ההלמט. ובשביל זה אנחנו צריכים עוד הפעם סטון וקומפקט סטון. אז אני אחזור בחזרה למקום שהיינו בו מקודם. טוב, בואו נראה רגע כמה יש לי. אני חושב שיש לי מספיק, אז בואו נעשה קראפט. נעשה קריאייט. עכשיו, אם אני אשים את ההלמט עליי, זה נותן לי עוד חמש חיים. זהו, בסך הכל חמש חיים. אז מעניין כבר כמה הוודן הזה נותן. אם הסטון נותן חמש, אז כאילו, זה לא נראה לי כל כך שווה. עכשיו, אני יכול לבנות גם את הרגליים. כן, אז בואו נבנה גם את הרגליים. אם אני כבר פה, אז אני כבר... אה, פשוט אבנה את כל ה... את כל המגנים. ככה, אני אהיה קצת יותר חזק, אני חושב. טוב, בואו נגיע לכאן, ניקח עוד קצת פייבר. יופי, נייס. או שיט, ביטלתי את זה לרגע. טוב, בואו ניקח את כל זה, אה, גם את אלה. ויש לי מספיק, אז בואו נעשה גם קראפט לזה. ונשים אותו כאן. זה נתן לי עוד 3% חיים. ג'יזיס, זה ממש צ'יפ. טוב, בואו נעבור ל... לזה. אבל לפני זה, אם אני כבר כאן, יש פה איזה סרטן נחמד ככה שאני רוצה לאכול אותו. הוא עדיין מוריד לי הרבה חיים, אני אגיד לכם את האמת. אני חושב שאני מוריד לו קצת יותר אה, חיים, אבל מצד שני הוא גם תוקף אותי, הוא לי 200 חיים. אני לא יודע אם שווה לי לתקוף את הבחור שכזה או לא. את האמת כן, כי החיים שם עכשיו חזרו לי, אז אה, אנחנו סבבה. תמות. צמאות, בחוץ שקצמאות! Thank you, thank you very much. Uh, לקחתי את הבשר, לקחתי את הבשר. Uh, יש לי שתיים. Uh, נראה לי שזה יספיק לבינתיים. כמה אני צריך בשביל ה... בשביל הידיים? אה, יש לי כבר. יש לי מספיק? יש לי מספיק, אוקיי. Okay. בוא נראה כמה זה ייתן לי. אז יש לי 518. עכשיו, אם אני שם את זה עליי... אה, eh, עוד שתיים. לא משהו. זה טוב מאשר, כאילו, מאשר כלום, אבל מצד שני זה לא הכי טוב. עכשיו בואו נחזור לכאן רגע חברים, ואנחנו נתחיל קצת לעבוד על ה... על המדרגות פה. עכשיו גם שמתי לב שהדבר הזה גם קצת מפריע לי. זה יותר מדי בולט. אז אני אמחוק את זה קצת. אני מקווה שזה לא ימחוק את זה גם מבפנים. טוב עכשיו, איך אני הורס את המדרגות האלה? אבל לפני שאני בכלל הורס את המדרגות האלה, אני רוצה לבנות uh, מדרגות חדשות שזה נראה לי מה שאני צריך כעיקרון את כל המדרגות שהן uh, בשיפוע כזה אני לא רוצה עכשיו בשביל זה אנחנו צריכים אוקווד ואוקווד, אם אני לא טועה זה אמור להיות זה נראה לי אמור להיות זה אוקווד ככה זה אמור להיות כאילו עץ שהוא קצת יותר יותר כאה אני פשוט לא, לא יודע אם זה כאה או לא כאה הנה אוקווד, אוקיי okay. אז אנחנו בסדר אני מתחיל ללמוד את המשחק כבר חברים אז אני פחות או יותר יודע כבר מה זה מה יופי אז בואו נבנה את המדרגות שרציתי שזה אלה נעשה קראפט, ואני מקווה שהם מתלבשים טוב על האזור הזה, כי אני לא יודע איך זה בדיוק... אה... איך זה אמור להסתדר. מה שכן, אני קודם כל רוצה להרוס את המדרגות האלה, שמשום מה זה לא הורס לי אותם. נראה לי אני צריך... הנה, אוקיי. הייתי פשוט צריך לעשות delete. הקטע שכשאני עושה דליט, אז זה לא מחזיר לי משאבים זה הדבר הבאסה היחידי או רגע חברים אני יכול לבנות את המדרירות ככה כאילו ככה hell yes תראו זה אפילו הרבה יותר מגניב ממה שהיה מקודם מה שחסר לי כעיקרון זה טיפה להמשיך אותם אני יכול לבנות עוד אחד אולי? hell yes בואו נעשה קראפט נעשה ככה, והשאלה אם אני יכול טיפה להוריד את זה עוד, או ש... נראה לי צריך טיפה להוריד את החול כאן. בואו ננסה רגע עכשיו. הופה, הנה... נייס חברים. אז כעיקרון אני צריך טיפה לרדת עוד. בערך עד לכאן. ונגיד עוד אחד אפילו. ופחות או יותר זה הכניסה מה שאני יכול לעשות זה פשוט לכסות את כל זה או שאולי יש לי משהו אחר לבנות במקום שזה יכסה את זה? בודן אני יכול לעשות את זה אולי? או שיש לי משהו מיוחד בשביל מדרגות אם הייתי למשל בונה את הדבר הזה אולי זה היה קצת יותר טוב מאשר זה? אני ממש לא יודע, אבל בואו ננסה רגע. צריך שתיים כאלה, בשביל זה אנחנו צריכים אוקווד. Uh, אני אנסה לבדוק את הגרסה השנייה, אולי הגרסה השנייה תהיה קצת יותר טובה. אם לא, אז אנחנו נשאר מזה, אבל uh, פחות או יותר, כפי שאתם רואים, הכניסה עכשיו לבית uh, הרבה יותר נוחה. כאילו זה ממש מגניב אפילו נהיה. מה, שש, מה שזה היה לנו. או oh, שיט. אתם ראיתם את זה? אני אשכרה כמעט מתת, כאילו כמעט נהרגתי ולא ראיתי בכלל שאני רעב. הייתי ממש כבר על אחוז uh, קטן של חיים ופתאום אני ראיתי את עצמי מתחיל uh, כאילו לעשות בלי דאוט ואמרתי כזה וואט דה פאק למה אני כמעט מת. שכחתי לרגע מהאוכל בכלל במשחק. Uh, בכל מקרה בוא נגיע לכאן ניקח אוקווד זה לא אוקווד אוקווד uh, זה אמור להיות העץ הזה רק מקווה שאף אחד לא יתקוף אותי רק שלא יפול לי על, על הראש יופי, נייס. Nice. ננסה אה... רגע לבנות את זה יופי, יש לי בדיוק שתיים. אני רוצה לראות איך הם יראו עם זה כאילו אם אני אעשה אס... אם, אם אני אעבור רגע לכאן ואני אעשה delete למדרגות האלה, ובמקומם אני אשים את המדרגות האלה. נגיד ככה, וככה. כן, זה הרבה יותר טוב חברים. זה הרבה יותר טוב. כי זה קצת יותר, כאילו זה טיפה יותר ארוך כזה, עד שזה מגיע לרצפה. אבל מה שכן, יש פה את העמודים האלה, שזה... יותר מגניב, ככה זה לא... סתם נהיה כזה באוויר. מה שכן, אני צריך לבנות עוד אחד כזה פשוט. איפה שמתי את הזה? זה על מקש חמש. בוא נעשה כאן. ככה. הנה, וואלה מגניב, לא צריך יותר, חברים. מה שכן, אני... ייקח קצת חול ואני אסגור פה את החור הזה. אני חושב שיש לי, נכון? יש לי את הסנד הזה, כן. בואו נשים אותו. ואני אה, אסגור את זה ככה. אוקיי חברים, אז אחרי שסיימנו פה, אה, אני חושב ש... מחוץ למצלמה אני אעשה קצת ליטושים, אני טיפה יעבוד פה על הכניסה, אני אשבור את הדברים האלה, אני אעשה אותם קצת יותר אה, נורמליים. ואני חושב שאני מוכן להמשיך ולהגדיל את ה... את הבונקר. ואז אני יכול לשים שם, נגיד מיטה וכאלה. אני חושב שאם אני אשים מיטה זה שומר לנו את המשחק, אני חושב, אני לא בטוח. אבל uh, זהו, כעיקרון חברים, אני חושב שעשיתי uh, כל מה שרציתי, אפילו עשיתי קצת יותר ממה שרציתי. בעצם בפרק הזה בנינו את, ה, את הארמור שעשוי מסטון uh, בנינו את, uh, את הכלים מסטון מה שאני אעשה אה, מחוץ למצלמה חברים, אני כמו שאמרתי לכם אני גם מתקן פה קצת את האזור ואני גם אעשה קצת סטוקים לאוכל, לאוקווד, לכל מיני דברים כאלה שמיד בפרק הבא אנחנו נוכל להמשיך אה, לבנות אז אה, זהו חברים, אנחנו סיימנו היום, תודה רבה שצפיתם אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לעשות סאב ולייק ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא